שלום. אנחנו נדבר היום על הנושא של מהפכת הידע. מהפכת הידע התחילה עוד בפרה-היסטוריה, ולא כמו שמקובל לחשוב בראשית המאה הזו. בפרה-היסטוריה, כאשר נוצרה והתפתחה השפה האנושית. השפה האנושית יצרה את הבסיס לתקשורת, ומאוחר יותר יצירת הכתב והדפוס והטכנולוגיות הדיגיטליות אפשרו למין האנושי לפרוץ את המגבלות הביולוגיות שמוטלות עליו בבסיס השפה. הכתב הוא שאפשר בפעם הראשונה למין האנושי לצבור ידע באופן קולקטיבי. הדפוס אפשר את הדמוקרטיזציה של הידע והחלוקה שלו לכל בני האדם. ואילו הטכנולוגיות הדיגיטליות אפשרו בפעם הראשונה לאבד את הידע וליצור ידע מחוץ למוח האנושי. רגילים לחשוב שהמהפכה, מה שנקרא מהפכת הידע, אינה אלא מהפכה כמותית. הכנסנו מחשבים לכיתה, אנחנו לומדים יותר מהר, מחשבים יותר מהר, אבל האמת היא משמעות של כניסתם של המחשבים והתקשורת המודרנית עמוקה הרבה ביותר. הבה ונראה את ההבדלים בין שתי הצורות שבהם מיוצג הידע בשתי המערכות. המחשבים מצד אחד, הספרים מצד שני. הדבר הראשון שאנחנו יכולים לראות, שכאשר אנחנו מדברים על ידע בספר, הידע הוא ליניארי. יש לספר ראשית ואחרית, והידע כולו מופיע אות אחר אות, מילה אחר מילה, שורה אחר שורה, דף אחרי דף, פרק אחרי פרק, ויש חשיבות גדולה למבנה, ואנחנו זורמים עם מבנה השפה. במבנה הידע הדיגיטלי, כאשר אנחנו מדברים על המחשב, הידע מיוצג באופן מרחבי. פירושו של דבר שאנחנו יכולים לנוע בכל כיוון, בכל מקום. כל המבנה של הידע הוא שונה באופן מהותי, ולכן יש לכך השפעה על הדרך שבה אנחנו חושבים, הדרך שבה אנחנו לומדים, הדרך שבה אנחנו מיישמים את הידע שאותו אנחנו לומדים, ולכך יש ותהיינה השלכות מרחיקות לכת. האלמנט השני שבו יש הבדל משמעותי בין שתי צורות הייצוג של הידע הוא שבספר, כשאנחנו עוסקים בדפוס, הידע הוא סופי. יש התחלה ויש סוף. תוכנית הלימודים יש לה התחלה ויש לה סוף. לעומת זאת, הידע שנמצא במחשב ונמצא מה שנקרא בחלל, במרחב, הוא ממש ידע אינסופי. אתה יכול ללמוד וללמוד, להשתמש ולהשתמש, ולדבר אין לו קץ. לכך יש משמעות גדולה מאוד לגבי כל התפיסה של מה שנקרא תוכנית לימודים או קוריקולום, מפני שההנחת היסוד של הקוריקולום, שיש לו התחלה וסוף, היא מבוססת על ההנחה המוקדמת, או על התפיסה המוקדמת של ייצוג הידע. במצב החדש, אנחנו סוגרים את הספר כביכול, את ספר הלימוד, אבל למעשה הילדים או כל תלמיד שהוא יכולים להמשיך וללמוד, ואין לדבר קץ. הבדל משמעותי גדול אחר הוא שכאשר אנחנו מדברים על ספר ואנחנו מדברים על הכתב, אנחנו מדברים על שימוש במערכות סימבוליות. הידע מיוצג באמצעות אותיות, והאותיות הם סמלים, אין שום קשר ישיר בין מבנה האות והצורה שלה לבין עולם הידע שאותו היא מייצגת. לעומת זאת, במחשב אנחנו יכולים לייצג ידע קונקרטי. אנחנו יכולים לראות תמונות, אנחנו יכולים לראות תמונות בתלת ממד, והמציאות, או מה שנקרא virtual reality, כלומר מציאות מדומה, יש לה משמעות הרבה יותר רחבה מבחינת הלומד ואפשרויות הלמידה, מאשר כשהידע הוא סימבולי. חלק גדול מבני האדם מתקשים
בתהליכי הפשטה שהמערכות הסימבוליות מחייבות, כי אתה צריך לתרגם את המילים והאותיות בתוך המוח למציאות שאותה אנחנו רוצים להבין וללמוד. הנושא הבא שאותו אנחנו רוצים לבחון הוא העובדה שידע שמיוצג בדפוס בתוך הספר, הידע הזה הוא ידע אינרטי, הוא לא משתנה כתוצאה מן העובדה שאנחנו קוראים אותו או מנסים ללמוד אותו. לעומת זאת, הידע שנמצא בתוך המחשב, או בכלים אחרים שמייצגים את הידע באופן דיגיטלי, הידע הזה, הקורא, הלומד, יכול לשנות אותו, יכול להיכנס ביחסי גומלים איתו, יכול לעצב אותו מחדש, יכול לחזור קדימה ואחורה, וכתוצאה מכך אנחנו קוראים לתהליך הזה של יחסי הגומלין בינינו לבין הידע אינטראקטיביות, או יחסי גומלין בינינו לבין הידע. לדבר הזה יש משמעות גדולה מאוד בנושא הלמידה והשפעה על העובדה שהלמידה היא הרבה יותר פעילה, ואנחנו יכולים להפעיל את האלמנט של למידה פעילה הרבה יותר מאשר למידה סובלנית, פסיבית, רגילה בדרך של שינון. הגורם הבא שאותו אנחנו רוצים לבחון הוא הגורם של סטטיות לעומת דינמיות. כאשר אני לומד או קורא ספר, טקסט כלשהו, הידע איננו משתנה, איננו משנה את מהותו, הוא נעצר כפה במקום ובזמן. לעומת זאת, הידע שנמצא בתוך המחשב, הידע הזה כמו שאנחנו יודעים היטב, אנחנו רואים את זה גם בטלוויזיה, אנחנו רואים את זה גם במחשב, בכל הכלים הדיגיטליים, הידע הוא דינמי, הוא יכול לזרום, הוא יכול לזרום קדימה, הוא יכול לזרום אחורה, הוא יכול לשנות צורה, הוא הרבה יותר קרוב למציאות האמיתית במובן של יכולת ההשתנות, ולכן קל יותר להגיע אליו וללמוד אותו כאשר אנחנו מגיעים למרחבי ידע חדשים. זה דומה הרבה יותר למציאות שהאדם מכיר אותה מסביבותיו מאשר לדבר המופשט שמופיע בתור הטקסט. הגורם הבא הוא גורם מאוד חשוב ובמיוחד לחינוך. וזאת העובדה שהידע שנמצא בתוך ספר הלימוד או בתוך ספר כלשהו, ואולי גם הידע שבא מובא על ידי המורה בהרצאה, הידע הזה הוא תלוי במקום והוא תלוי בזמן. כדי שהתלמיד יוכל ללמוד אותו, הוא צריך לבוא אל הידע, כלומר הוא צריך לבוא לבית ספר, הוא צריך לקנות או לקבל את ספר הלימוד או תוכנית הלימודים, הוא צריך להיות בשעה הראשונה בשיעור חשבון ובשעה השנייה בשיעור היסטוריה, אחרת הוא לא יגיע אל הידע ואחרת הוא לא ילמד. זה אומר שאנחנו תלויים במקום ובזמן. יש מערכת ארגונית ענקית שעוסקת בהבאת התלמידים אל הידע בבית ספר, בהבאת המורים שילמדו, בהדפסת תוכניות הלימודים וכיוצא בזה. לעומת זאת, במצב החדש, כשיש לנו את המחשב, הידע הוא לא תלוי במקום, מפני שהידע יכול לבוא אל התלמיד. אני יכול לשבת בבית, הידע יגיע אליי בדיוק כמו שהוא מגיע בבית הספר, אני יכול ללמוד בכל שעה משעות היום והלילה, ואכן רבים הילדים שלומדים היום בשעות מאוחרות בלילה, ולאו דווקא בשעה התחומה בין 8-2. כל הנושא של, כל המושג הזה של המקום, כלומר בית הספר, הולך ומאבד את חשיבותו ומשמעותו. אנחנו צריכים לבנות מושגים חדשים. גם המושג של הזמן, זמן הלמידה, שנדון כל כך הרבה במחקר ובוויכוחים ציבוריים, וגם הוא מאבד את משמעותו, כי אנחנו כבר לא צריכים ללמוד, לתחום את הזמן בין שעות מסוימות. כל המושג הזה של יום לימוד ארוך הופך להיות חסר משמעות, מפני שאנחנו מדברים על למידה
שהיא תלויה בעצם ביכולת ההתמדה של התלמיד, ברצון שלו ללמוד וכיוצא בזה. לכן התלות בזמן והתלות במקום הם נושאים בעלי משמעות גדולה מאוד לגבי השינויים שאנחנו נצטרך לעשות במערכת החינוך. גורם נוסף שאנחנו צריכים לשקול אותו, וגם הוא נתון בדיון ציבורי בנושא, בתוך מדיניות החינוך, הנושא הזה הוא הנושא של נגישות. יש טענה שהמערכת מערכת החינוך הקיימת לא נגישה להרבה מאוד תלמידים מכל מיני סיבות, מסיבות כלכליות, מסיבות גיאוגרפיות. יש הבדל גדול מאוד תלמידים שנמצאים באיזשהו יישוב בדואי בדרום ואיכות הלמידה שאליה הם יכולים להגיע לבין תלמידים שלומדים בתל אביב, וכמובן שזה נכון לגבי מקומות רבים אחרים. העובדה שברגע שהטכנולוגיה הזו הפכה להיות שווה לכל נפש, ויש עדיין תהליך של הפיכת המחשב לעממי יותר, פשוט יותר, זמין יותר, התהליך הזה גם עושה את הידע זמין לכל תלמיד, כבר אמרתי בכל מקום ובכל זמן, אבל עצם העובדה שיהיה לתלמיד מחשב שהוא לא תלוי גם ישירות ברשת החשמל, הוא לא תלוי במקום, זה יאפשר נגישות למעשה לכל תלמיד שתהיה לו הטכנולוגיה הזו בידיים. יש להניח שאנחנו נגיע לציוד ותשתיות פשוטים יותר, קטנים יותר, ניידים יותר, ולכן גם הזמינות תהיה גבוהה יותר. מסתבר, ויש הרבה מאוד מחקר שמצביע על כך, שהשינויים בלמידה וחשיבה וזיכרון הם לא רק שינויים כמותיים, הם שינויים איכותיים. ולכן יש כאן תהליך של מהפכה קוגניטיבית שאנחנו נצטרך לקחת אותו בחשבון כאשר אנחנו קובעים את מדיניות החינוך. הדבר הנוסף שהולך ומשתנה זה הדמוקרטיזציה של הידע, הנגישות, חוסר התלות במקום, חוסר התלות בזמן, מאפשרים למעשה לכל אדם באשר הוא להגיע אל הידע. השימוש המגוון בייצוגי ידע, במה שנקרא מלטימדיה, מאפשר למידה אפקטיבית יותר והתייחסות לשונות של האוכלוסייה. יש היום, יש בני אדם שנוח להם ללמוד יותר בערוץ החזותי, יש בני אדם שנוח להם יותר ללמוד בערוץ המופשט, בערוץ הסימבולי. הטכנולוגיות הללו עושות התאמה של הידע אל הלומד לא פחות מאשר הלומד אל הידע. אין שום ספק שמהפכת הידע שבה דיברנו ועסקנו תשפיע השפעה מרחיקת לכת על תפיסת החינוך, על מדיניות החינוך, על תהליכי הלמידה ועל היחסים העתידיים שיהיו בין הלומדים לבין הידע. תודה רבה.